שלום לכולם. הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי: האם תפיסת האחדות של המציאות, שבה האדם מבין, תופס את הכל כדבר אחד, האם באמת הדבר הזה בכלל אפשר להשיג אותו? ואני אסביר. תפיסת האחדות של המציאות כלפי חוץ זה נדמה כדבר מאוד גדול. מה זה תפיסת האחדות של המציאות? תפיסת האחדות של המציאות בשלמות פירושו שהאדם בכל דבר מוצא גם את ההפך שלו. זאת אומרת שכשבן אדם אומר משהו, הוא יודע שהוא תמיד אומר רק חלק מהאמת, כי האמת עצמה מכילה בתוכה את כל הדברים. זה לדוגמה תפיסת האחדות של המציאות. דוגמה נוספת: בן אדם מסתכל לצד ימין, אומר זה פה וזה שם, ואף על פי כן בתוך תוכו, בחוויה הסובייקטיבית שלו, מבין שאין הבדל בין המקומות האלה. זה נקרא אחדות של המקומות. או יש לדוגמה אחדות של הזמן, שבן אדם חווה בחוויה הסובייקטיבית שלו שאין הבדל בין לפני לבין אחרי. בן אדם ממש חווה את כל הזמנים כדבר אחד. בן אדם חווה את כל המקומות כדבר אחד. יותר מזה, בן אדם רואה מולו איזה משהו, והוא אומר, הדבר הזה ישנו והדבר הזה איננו, ואף על פי כן בחוויה הסובייקטיבית שלו, הוא יודע שאין הבדל בין ישנו לאיננו, שהכל אחד ממש. והדבר הזה הוא שכל מאוד גדול. והשאלה הנשאלת היא, ובפרט שזה לא מדובר פה רק על שכל, בן אדם גם צריך להרגיש את זה בסופו של דבר. זה כל העניין. לא מספיק שתבין שאתה בגן עדן, אתה גם רוצה להרגיש את הגן עדן. והשאלה הנשאלת, האם באמת הדבר הזה בכלל אפשר להשיג אותו? והתשובה היא, קודם כל כן, אפשר להשיג את הדבר הזה, אבל נחלק את זה לשני דברים. אפשרות אחת שאפשר להשיג את הדבר הזה, ואפשרות אחת שאי אפשר להשיג את הדבר הזה. אבל, זאת אומרת, יש לנו שתי אפשרויות, או שאפשר להשיג את האחדות, או שאי אפשר להשיג את האחדות. אבל יש דבר אחד שהוא ודאי. ודאי לנו שאו שאפשר להשיג את האחדות, או שאי אפשר להשיג את האחדות. זאת אומרת, ודאי לנו שאו שאתה בטוח, או שיש אפשרות שאתה יכול, או שיש אפשרות שאתה לא יכול. זאת אומרת, זה לא גם וגם. זה לא שאתה גם יכול וגם לא יכול. או שמצד המציאות האובייקטיבית אתה יכול לחוות את האחדות, או שמצד המציאות האובייקטיבית אתה לא יכול לחוות את האחדות. ומה שבעצם אני בא לומר, ברגע שיש לאדם ספק האם הוא יכול להגיע לתפיסת האחדות כן או לא, אני אומר לו, תבדוק, אין בעיה, אל תאמין לי שאתה יכול להגיע, אבל תבדוק, תאמת האם אתה יכול לחוות את האחדות או לא יכול לחוות את האחדות. איך תאמת את זה? זו שאלה אחרת. אבל הראינו שברגע שיש לאדם ספק האם הוא מסוגל לעשות משהו כן או לא, האדם, מצד האמת, לא צריך להניח שום דבר. מי אמר באמת שאתה יכול? אולי, אולי, אולי סתם עובדים עליך, אולי אמרו לך שאתה יכול ואתה לא יכול, אבל תבדוק את זה. תבדוק. אם אני יכול, אני רוצה לדעת שאני יכול, ואם אני לא יכול, אני רוצה לדעת שאני לא יכול. אל תאמין לספקות שבך שאומרים לך אתה לא יכול. וגם אל תאמין לתקווה שבך שאומרת לך שאתה יכול. מי אמר, אולי התקווה שלך שאתה יכול להיות מאושר היא שקרית? ומי אמר, אולי החוסר תקווה, אולי הייאוש שלך מזה שאתה אומר, לעולם אני לא אהיה מאושר, כל מה שיהיה לי אני לא אהיה מרוצה, אולי גם זה שקרי. מי אמר? פשוט תבדוק. פשוט בן אדם משהו צריך לעשות, זה פשוט לבדוק. זאת אומרת, התשובה לשאלה, האם אפשר להשיג את האחדות כן או לא? אז קודם כל אני אישית חושב שכן, וגם אפשר להסביר איך. אבל המסר של התשובה הוא, אם יש לך ספק אם אתה יכול להשיג משהו או לא, תוודא ב-100% אם אתה יכול להשיג אותו או לא. זאת אומרת, גם אם אין דרך להגיע לאחדות, אבל לפחות תוודא את זה ב-100%. ואיך תוודא את זה ב-100%? על ידי שתקדיש מעצמך את ה-100% כדי להשיג את זה. כי אם אתה מקדיש רק 99%, או אם אתה מקדיש אפילו רק 99.999%, כל זמן שאתה לא מקדיש את ה-100% שלך כדי להשיג את הדבר הזה, אתה אף פעם לא יכול לדעת אם אתה יכול להשיג אותו או לא. כי גם אם כולם לא משיגים אותו, וגם אם אף אחד בעולם לא השיג אותו, וגם אם אף אחד בעולם לא סיפר לך שיש אפשרות להשיג אותו, זה עדיין לא אומר שאי אפשר להשיג אותו. הרעיון הוא שהאדם צריך להקדיש 100%, לא 99 ולא 99.9, בן אדם צריך להקדיש אין סוף אחוז, גם שזה לא יהיה 100%, נגיד אין סוף. זאת אומרת שבן אדם צריך להקדיש, בן אדם צריך להגיע למצב שהוא כל כך מחפש את האושר עד כדי כך שהוא לא יכול יותר לחפש את האושר מאשר מה שהוא מחפש אותו. זאת אומרת, אם האדם מחפש את האושר, מחפש את השלמות, מנסה להבין את האחדות, ועדיין הוא יכול לחפש את האחדות עוד יותר, ועדיין הוא יכול לנסות להבין את האחדות עוד יותר, זה סימן שעדיין לא באמת מחפש את האחדות. בן אדם צריך לחפש את האחדות ברמה מוחלטת. מוחלטת פירושו ברמה אינסופית, לא ברמה של 100%. גם 100% זה לא מספיק. כי 100% זה לאלה שרוצים לצאת ידי חובה. מי שרוצה לצאת ידי חובה אומר, עזוב, חיפשתי 100%, לא מצאתי, הספיק לי. אני במדבר, 100% חיפשתי, 100% לא מצאתי, הספיק לי.
אבל בן אדם שהוא במדבר והוא מחפש מים, הוא באמת רוצה למצוא מים, הוא גם יחפור מתחת לאדמה כדי למצוא מים, הוא גם ינסה לטפס לשם, הוא יראה את הענן בשמיים, הוא ינסה לקפוץ עליו לנסות להוריד ממנו את הגשם, למרות שזה לא רציונלי, מה אתה קופץ לשמיים? אבל אם אתה מרגיש שאתה עומד למות ואתה יכול לקפוץ לשמיים, תנסה לקפוץ לשמיים, אולי איכשהו אתה תקפוץ לשמיים, זה יזיז את הרוח וזה יגרום לעננים לרדת ולהוריד לך גשם. איך אתה יודע? בן אדם צריך לעשות כל דבר כדי להיות מאושר, וצריך לעשות את זה במאמץ אינסופי. דהיינו, לא להשאיר אפילו טיפת כוח אחת שלא הקדשת אותה לצורך חיפוש האושר. כי אם יש לך אפילו טיפת כוח אחת שאתה משתמש בה לדבר כלשהו חוץ מאשר להיות מאושר, אתה עדיין עוד לא באמת מחפש את השלמות באמת. כי אם באמת תחפש, אתה תמצא. ובעצם, ועכשיו ניתן את התשובה בפרספקטיבה נוספת. בעצם, קודם כל, מה בעצם הבנו? הבנו השאלה הייתה, האם באמת אפשר להגיע לאחדות? תשובה כן. א', כן, ב', גם אם לא, אז תאמת את זה שלא. אל תאמין שאתה לא יכול לחיות מאושר בשלמות. תבדוק, תאמת, האם אני יכול להיות מאושר בשלמות או לא יכול להיות מאושר בשלמות. והדרך זה לדעת המילה אמת. והמזל של האדם הוא שהשלמות כבר קיימת. הדבר היחיד שצריך לעשות כדי להגיע לשלמות הוא אך ורק דבר אחד, להבין את המציאות. לא צריך לעשות שום דבר, אתה לא צריך לקנות שום דבר, אתה לא צריך שיהיה לך שום דבר, אתה לא צריך שהמציאות תהיה בצורה מסוימת, אתה לא צריך לשנות את המציאות, אתה לא צריך שהמציאות תשתנה, אתה לא צריך לשנות, אתה לא צריך לשנות שום דבר. יש רק דבר אחד שבו זה כרוך. האם אתה מבין את המציאות או לא מבין את המציאות? מה לדוגמה? נגיד אתה רוצה רצון. האם אתה מבין למה אתה רוצה את הדבר הזה או לא? אם אתה מבין למה אתה רוצה את הדבר הזה, תהיה מאושר. ואתה אומר, כן, מה, אני מבין למה אני רוצה, אבל באמת אתה מבין למה אתה רוצה, ומה הסיבה שבגלל אתה רוצה את הרצון הפנימי יותר שלך? כשאתה רוצה דבר מסוים, למה, נגיד שבן אדם רוצה זוגיות, בן אדם רוצה כסף, אוקיי, למה אתה רוצה את זה? כי אני רוצה ככה וככה, כן, אבל למה את זה עצמו אתה רוצה? ומה הרצון הראשון שמניע את כל הרצונות שלך? מאיפה באים כל הרצונות שלך? להבין פירושו להבין בשלמות. אתה רוצה להיות מאושר בשלמות? תבין גם בשלמות. אל תזגזג, אל תגיד אני מבין ומבין חלקי. אתה לא מבין, תגיד לא מבין. רק אל תגיד אני מבין כאשר אתה לא מבין. ועל ידי שאדם מחפש את האמת בכל תחום, בסופו של דבר הוא מאמת את הספק. כי הספק אומר, האם אני יכול לחוות שלמות? האם אני באמת יכול להגיע לתפיסת אחדות? כן או לא. ועל ידי שבן אדם מחפש את האמת בכל תחום בחיים שלו, ואומר לעצמו, מה האמת? מה אני באמת מרגיש? מה אני באמת רוצה? מה באמת קורה כאן? האם באמת זאת הסיבה? האם באמת זאת התוצאה? האם באמת אני בדרך הנכונה? האם באמת אני פועל נכון? על ידי שאדם עושה את הדברים האלה, בסופו של דבר הוא רואה את האמת, והוא מבין מה האמת. האם באמת אני יכול להגיע לשלמות או לא יכול להגיע לשלמות? ושתי תשובות טובות, כי אם אתה תבין בשלמות שהאמת היא שאתה יכול להגיע לשלמות, אז אתה תגיע אליה. ואם אתה תבין בשלמות שהאמת היא שאתה לא יכול להגיע לשלמות, גם אז אתה תגיע אליה. זאת אומרת, אם אתה תאמת את זה שאתה לא יכול להיות מאושר בשלמות, גם אז אתה תהיה מאושר בשלמות. כי אם אתה תאמת את זה שאי אפשר להיות מאושר בשלמות, ממילא אתה תפסיק לרצות להיות מאושר בשלמות, וממילא אתה תהיה מאושר בשלמות. זה הרעיון. זאת אומרת, ברגע שמאדם מגיע לאימות האושר, חוסר האושר הוא בגלל שאתה רוצה להיות מאושר. אם תהיה בטוח ב-100% שאין דבר כזה אושר, אתה תהיה מאושר בדיוק כמו מישהו שבטוח ב-100% שיש דבר כזה אושר. הצרה נוצרת כשאתה לא בטוח אם יש דבר כזה אושר או לא, ואתה ממשיך לרצות אותו ואין לך אותו. הרי אם היה לך אותו היית מאושר, ואם לא היית רוצה אותו גם היית מאושר, וכדי שזה יקרה, פשוט תאמת. ולכן התשובה היא, אוקיי, יש שאלה, האם אפשר להגיע לאושר בשלמות, כן או לא? יפה, אנחנו בשאלה. לא צריך עכשיו לזרוק תשובה, אבל צריך לבדוק מה התשובה, וצריך לבדוק ב-100% מה התשובה. זאת אומרת, בן אדם צריך להגיע לרמת ודאות מוחלטת לגבי האם יש אפשרות להיות באושר בשלמות, כן או לא. וזה מגיע רק על ידי שהאדם נותן את ה-100% שלו, רק את האינסוף אחוז שלו, שהוא מקדיש את כל כולו כדי למצוא תשובה לשאלה הזאת. האם אני באמת יכול להיות מאושר בשלמות, כן או לא? ואיך בודקים? מאוד פשוט, תשאל את עצמך מה גורם לי להרגיש טוב, ועכשיו תשאל את עצמך איך אני יכול להרגיש את הטוב הזה תמיד, אבל בשלמות עד הסוף תחפור ותמצא, ואז או שתגלה שיש אפשרות והרווחת, או שתגלה שאין אפשרות וגם אז הרווחת, כי אז אתה תפסיק לרצות את הדבר הזה וממילא אתה תהיה מאושר. ושיהיה לכולם המשך יום מאושר בשלמות. תודה.